רוצה אולי לעשות איזה שני משפטים של סיכום של פעם שעברה, למי שלא היה? משהו בקצרה? יהיה קצת מסובך, אני אגיד אולי, בעיניי המסר המרכזי היה ש... לא, צריך להיזהר לא להחמיר סתם, צריך בסוף לראות שאמרנו לעשות הבחנה גדולה בין קטם לבין, לבין דם, תעבור מי אמר על דברים שאמר, לעשות הבחנה בין קטם לדם, צריך לזכור שקטם זה דרבנן, בקטמים שיש, ההקלות בהם זה יכול להיות או מצד תליה שאנחנו תולים שהקטם בא ממקום אחר, ממקור אחר, או מצד שלא גזו עליו, כל הנושא של קטם קטן, קטם על דבר שלא מקבל תאומה, זה דברים שאני יכולה אישה אומרת, כאילו מה, ברור שזה בא מהמקור, אז יכולה זה ודאי יוסר, אבל לא, חכמים לא גזרו על זה, בכלל, הזכרנו את, את כל הנושא של הכתמים, איפה זה בא, כל האיסור של כתמים, למה חכמים גזרו עליו, שבעצם התחיל לתארות למקדש, ומשם עבר לנושא של איסור אישה לבעלה, ולכן מה שחכמים לא גזרו, אנחנו לא, אז לא גוזרים עליהם גם בימינו, גם אם זה פחות מצוי. ומצד שני, נייר טואלט, עדיף להשתמש בצבעוני, כי גם רב אליהו שמחמיר נייר טואלט בצבעוני הוא מקל, עדיף להשתמש בנייר טואלט, לא לקנח מיד, אלא כן להמתין כמה שניות. עדיף תמיד לשים מגן תחתון, כי לפי רוב הפוסקים, מגן תחתון לא מקבל תאומה, וזה יכול לתת הרבה, להקל בהרבה פעמים. לגבי בדיקות רופא למיניהם, כל מיני בדיקות רפואיות, הרבה מהבדיקות הן לא אוסרות, לכן צריך כל דבר לראות לגופו, ושוב, בגלל שאנחנו עוסקים בקטם, זה רק דרבנן, גם כן יותר קל להקל. באופן כללי אני אומר, ודאי, אם זה לא, עוד דבר אחד שכן אמרנו, שאני חושב שגם חשוב להדגיש, ההבדל בין קטם לבין מחזור, לבין דם, אמרנו שבעצם נתנו הבדל מעשי, שקטם בסוף זה דם, זה בעצם משהו שאישה מחכה לו, אישה יודעת, היא מרגישה שהגיע מחזור רגיל, בעצם מחזור אביסתי רגיל, אז היא יודעת שזה דימום. ברגע שזה משהו אחר, אז פה יש מקום הרבה יותר להקל, כמו אם אישה בעצם בהפתעה, יכולה להתפנות, פתאום ראתה שיש איזשהו קטם, אז במקרים האלה יש הרבה יותר מקום להקל. להקל בדבר, וזה בעצם הבחנה, אני אומר, הפשוטה יותר, האם זה קטם או דם, בגלל שאם זה משהו שאישה חיכתה, ידעה, ציפתה לו, או שמשהו שבא בהפתעה. עוד דבר אחד, נזכות הרבה יותר, אני חושב ש... כן. גם במחזור יש פעמים שזה יכול להגיע בהפתעה, יש זמנים שזה יכול להגיע בהפתעה, ואני אז שאלתי על הנושא של התקן, שגם יכול לעשות... ממש בלגן בבסטטות, אז איך מתייחסים לזה כשרואים כן דימום? אני אגיד רק מילה אחת לגבי ההפתעה במחזור, אני אומר, ודאי שיכול לבוא בהפתעה, אבל רואים שזה דימום. בקטם רואים שזה משהו נקודתי חד פעמי כזה, לזה אני מתכוון, כמו זה גם הפתעה וגם נשאר ברמה כזאת של קטם. לגבי התקן, אז אמרנו שצריך לחלק בין ההתקנים, קודם כל ההורמונליים להתקנים הרגילים. ההתקנים הפשוטים, בדרך כלל זה יותר משהו של פצע, והרבה פעמים יש מקום להקל. בהתקנים ההורמונליים, אז זה צריך להיות, באמת לראות כל התקן לגופו, וכל מקרה לגופו. א', יש התקנים שאין בכלל מחזור כמעט, או שהוא מאוד מאוד קטן, ואת צריך לראות ברגע שזה הופך להיות קטמים, זה כבר נכנסים למחלוקת, האם זה אוסר או לא אוסר, אז זה צריך להיות שם כל מקרה לגופו. אם זה ממש דימום, אז זה יותר בעייתי, כי יש פה משהו הורמונלי. מצד שני, יש שיטות שאומרות שתמיד אפשר לתלות בפצע, בהתקן, לכן אני אומר, כדאי להתייעץ במקרה של התקן. לגבי התקנים הורמונליים, אני אומר, ככה מפורסם בציבור שלא ממליצים על התקן הורמונלי, זה לא מדויק, בעיקר לא לנשים, מה שנקרא לקראת, גיל כבר שסוף הפוריות, ששם גם יש ככה כל נושא בלגן עם המחזור, שם יכול להיות שכן יציעו לאישה התקן הורמונלי, אבל התקן הורמונלי צריך מאוד להתייעץ איך שמים אותו. כי אם שמים אותו בתזמון הנכון, הוא לא עושה כתמים, ויותר הפוך נגיד, אם שמים אותו בתזמון לא נכון, אז הוא עושה הרבה מאוד כתמים, ואישה יכולה להיות עשורה לפעמים חצי שנה. אז זה ממש בעייתי, לכן כדאי מאוד להתייעץ בהתקן, כששמים התקן הורמונלי,
אבל זה נדבר בזאת השם, יש, אמרת לנו פגישה אחת שתעסוק בנושא של אמצעי מניעה. בסדר, עניתי? אותו יותר. טוב, אני רוצה כן, שוב, איזשהו לימוד קצר, בנושא של הבדיקות, אנחנו נעסוק אמרנו בהתארות, בדיקות וישיבה נקיים, והפסק לך בישיבה נקיים, משהו קצת באווירה הזאת של הבדיקה, צד אחד זה ככה יכול להיות איזה ימים של קצת מתח, ימים של, לפעמים זה גם מעצבן, כי פתאום עוד פעם הספירה לא הצליחה, עושים הפסק תאה, הוא לא מצליח, צד לתת איזה אווירה אחרת לימים האלה, אומר רב צדוק, והספירה שהוא הוא משווה את זה, את ספירת העומר, זה כבר, גם הרבים אחרים עשו את זה, האורחים הקדוש עושה את זה הרבה, כבר בזור הקדוש מופיע, העניין של הספירת העומר, שבעצם היא שבעה שבועות, והוא מקשר את זה בעצם לספירת אישה לבעלה. מי שיצא, אני רוצה להאריך בזה, אז האורחים ממש ככה, דבר על זה מאוד יפה, על ההגעה הזאת, על ההמתנה, עד שעם ישראל מגיע להר סיני, ובתוך זה, העניין הזה, באמת ההשוואה הזאת של אישה לבעלה, אז הבאתי גם משפטים מרב צדוק, הוא אומר ככה, בספירה שהוא החשק וההשתוקקות להגיע לאור הגילוי, שזו ספירת הימים, עד אותו יום שמשתוקק עליו, ושמח כל רגע ורגע שמתקרב אליו. וכן סופר הימים, כדרך אדם המתגעגע על איזה דבר שנקבע לו זמן, וסופר הימים שיש על אותו זמן מרוב תשוקתו וגעגועיו להגיע לאותו דבר. ועל ידי אותו השתוקקות, אחר כך כשמתמלא תשוקתו, הוא מוצא בו טעם חדש הבא מרוב החביבות. אני חושב שהוא רוצה להגיד שיש פה שני עניינים. עניין אחד זה הציפייה. כלומר, עצם הציפייה היא באה לידי ביטוי בספירה, אבל אז גם בזמן הספירה עצמה, כשאדם רואה שהוא מתקרב, זה כבר מכניס אותו לאיזושהי, זה עצמו משמח אותו, כן? הוא אומר פה, משמח כל רגע ורגע שמתקרב אליו, כבר עצם הספירה, כשהוא רואה שהוא מתקדם, זה כבר מביא אותו לשמחה, ודבר שני הוא אומר, שעצם הספירה, שהיא מייצרת את ההשתוקקות, אז היא גם גורמת לה, כשזה מגיע, כשמגיעים לדבר עצמו, אז יש בו טעם של התחדשות וחביבות, כן? בידי אותו ההשתוקקות, אחר כך שהתמלא את שוקתו, הוא מוצא בו טעם חדש שבא מרוב החביבות. כלומר, הספירה, יש בה גם משהו שהיא מעצימה את הרגע הזה של המפגש אחר כך. וכך כל עניין הספירה לעשות מכל פעולת ההשתדלות אדם קדושה. ואין כל חדש תחת השמש, וכל דבר שמתיישן, אין חשוב עוד שכבר הורגל בו. אבל דברי תורה צריכים להיות כל יום כחדשים, מחביבים כל שעה כשעה ראשונה. אני חושב, אני הבנתי את זה בשתי צורות העניין הזה, עניין הספירה לעשות מכל פעולות השתדלות אדם קדושה. כלומר, שעצם זה שאתה משתוקק למשהו, אתה בעצם מקדש אותו. דבר שני, כל דבר שיש בו קדושה, אנחנו רוצים שתהיה בו התחדשות כל הזמן. רוצים שיהיה בו, ולכן אנחנו כל הזמן מתרחקים ומתקרבים אליו, כדי שהוא כל הזמן יתחדש. זה מה שאומר פה, אבל דברי תורה צריכים להיות כל יום כחדשים וחביבים, כל שעה כשעה ראשונה. ורק תחת השמש אין חדש, אבל למעלה מהשמש, שהוא התורה, יש בכל רגע יוכל להשיג התחדשות, מה שלא נודע מתגלה עדיין בעולם כלל. וזהו על ידי ספירה הקודמת כאישה שמתחדשת לבעלה. וכך גם אמרו חז"ל, כדי שתהיה חביבה עליו. והוא דוגמת הלבנה שמתחדשת בכל חודש. ועל כן נקרא חודש, ויש על ידי זה בכל פעם חידוש והתחדשות, שאין מתיישן על ידי שיש העלם בינתיים. כבר כל המציאות הזאת של ההרחקה ואחרי זה ההתקרבות, בעצם יוצרים מציאות של התחדשות, ואני חושב שניקח את זה, אני חושב ששני עניינים אני אומר, לקחת פה קודם כל, שבאמת כל התקופה הזאת היא תקופה של ציפייה, אני חושב שהיא צריכה להיות תקופה זוגית, כלומר, נכון שהאישה היא זאת שבודקת וסופרת, אבל ככל שהבעל יותר מעורב, אז גם הוא מרוויח את העניין של הציפייה, גם הוא מרוויח את העניין של ההתחדשות, וצריך להתחדש, צריך לראות איך בעזרת השם, כשזוכים להגיע בסוף לטבילה, איך זוכים להגיע לזה שבאמת יש פה איזושהי התחדשות מחודשת, איזה אירוע מחודש שמחכים אליו, מצפים אליו מאוד, אבל הוא בעיקר מתחדש כל הזמן, כלומר, אנחנו לא חוזרים, זה לא איזה מין ספינר כזה שחוזרים כל הזמן באותו מקום, יש פה איזושהי ספירלה, שכל פעם חוזרים למקום קצת יותר גבוה, ודווקא ההרחקה והציפייה מביאים אותנו באמת לאיזושהי התחדשות, שמביאה אותנו למקום יותר חדש, יותר גבוה. כן, אני חושב שזה מה שאומר פה לגבי הדברי תורה. כן, דברי תורה שצריכים להיות כחדשים כל הזמן, יש בכל רגע יוכל להשיג התחדשות,
מה שלא נודע מתגלה עדיין בעולם כלל. צריך להיות איזה גילוי חדש בתורה, חושב שגם בזוגיות צריך כל פעם, אחרי ההרחקה של השבעה נקיים, להגיע לאיזושהי התחדשות. אני אגיד כמו פעם, קודם אנחנו גם נשלח את הדף הזה, אחרי זה בדף עכשיו יש ככה ראשי פרקים לכל נושאים שאני אשתה לגעת בהם, אז גם זאת שמשלח את זה אחר כך. בסדר, אז זה עוד דבר אחד, בסדר. אני הבטחתי פעם שעברה שנשלח גם משהו ללימוד זוגי, ולא שלחנו, זאת השם הפעם נשלח. רציתי להגיד משהו רד? לא. בסדר. אז דיני הפסק טהרה בשבעה נקיים, בעצם, אני אגיד, לכאורה גם הפסק טהרה וגם השבעה נקיים, הם שניהם בדיקות. אבל כן יש הבדל משמעותי ומהותי בין הפסק טהרה לבין השבעה נקיים. אבל כתבתי פה, קודם כל, הערה קטנה לכל האמת, צריך לזכור את זה, כי לפעמים אנחנו קצת מתבלבלים ויש גם רוחות שמנסות לבלבל אותנו. בסופו של דבר, שבעה נקיים, למרות שלכאורה מדין תורה, אישה נידה יכולה בסוף הדימום, בסוף היום השביעי, המאוחר מביניהם לטבול ישר, וכל הנושא של שבעה נקיים זה קשור לזווה, אבל אמרנו שהיום אישה לא יודעת אם היא נידה או זווה, לכן בדרך כלל אצל כל אישה זה יהיה דאורייתא, זה דבר אחד. דבר שני, בשורה התחתונה כל עוד אישה לא טבלה, אז האיסורים הם איסורים דאורייתא לגמרי כמו איסור נידה, זה לא, כבר רק הטבילה מוציאה את האישה מאיסור נידה, ולכן החומרה של האיסור היא אותה חומרה בדיוק כל עוד האישה לא טבלה, זה צריך לדעת שלא לא לבלבל את זה. והפסק טהרה המיוחד בו, ולכן הוא חמור יותר, עד שאישה עושה הפסק טהרה היא בעצם בחזקת שהיא רואה אדם, והפסק טהרה הוא מה להוציא מהחזקה, ולכן החומרה שלו היא גדולה יותר, ולכן אנחנו קצת יותר מחמירים, גם שתהיה בדיקה יותר יסודית, גם בצבעים, משלים שהצבע יהיה יותר נקי. אבל אני אתחיל קודם כל בזמן, מתי עושים את הפסק טהרה? ופה אני רגיד, יש ככה הרבה פעמים שאלות, בעיקר השאלה סביב השקיעה, אבל אני אגיע קודם כל בעצם מבחינת היום מתי אפשר לעשות הפסק. אז אחרי כמה מבחינת המחזור. אז אנחנו יודעים שלכאורה פשט השולחן ערוך זה שבעצם אישה יכולה ברגע שהתחיל הדימום לעשות איזה שהם אמצעים שיפסיקו את הדימום, וברגע שהדימום נפסק היא יכולה מיד לעשות הפסק טהרה. למעשה, גם הרב עובדיה כן מביא ככה שבמצבים מסוימים יהיה אפשר לעשות את זה, באופן מעשי זה לכאורה מצוי רק במקרה של כתם, לא במקרה של דימום, רק במקרה של כתם. במקרה של דימום רגיל אנחנו בדרך כלל כן נחכה כמה ימים. כמה ימים צריך לחכות? אז השולחן ערוך כותב שצריך לחכות שלוש עונות. הגמרא אומרת בעצם, יש דין שנקרא פולטת שכבת זרע, כבר כיוון שהאישה עצמה היא גם נתמת מהזרע של הבעל, ולכן היא לא יוכל להתאר כל עוד לא נפסק הוצאת הזרע שנפלט מהגוף שלה, שזה לוקח שלושה ימים, 72 שעות. למעשה, כיוון ש-72 שעות האלה, זה בדרך כלל קורה, זה לא קורה בדיוק סמוך לשקיעה, ממילא אנחנו מגיעים לארבעה ימים, ולא שלושה ימים. באופן פשוט זה צריך להיות ארבעה ימים מהתשמיש. למעשה, הרמ"א החמיר לחכות חמישה ימים, ולא קשור לתשמיש, אלא חמישה ימים מתחילת הדימום. גם הרב אליהו פוסק לעשות כך, לחכות חמישה ימים מתחילת הדימום. זה כן מביא להקל בארבעה ימים, להקל לפעמים גם מהתשמיש. זה מאוד תלוי גם באישה עצמה, כלומר יש נשים שממילא המחזור שלהם הוא לוקח ארבעה וחמישה ימים, ולפעמים רק הניסיונות האלה לפני כן לעשות הפסק, רק מכניסות לאיזה לחץ ומתח. אז הרבה פעמים במילא האישה מגיעה לעניין של החמישה ימים. אני רק אגיד דבר אחד, אני אגיד שני דברים על זה אז. קודם כל אני אומר, הרבה פוסקים כן יכול לפחות על ארבעה ימים, זה דבר אחד. ואני אומר, אישה שיודעת מראש המחזור שלה הוא חמישה ימים, אין טעם לעשות כל פעם ניסיון ביום הרביעי. דבר שני, אישה שיודעת שיש לה איזשהו קושי אחר, בעיקר נושא של מה שנקרא המחזור הקצר שעלול לגרום אפילו לפעמים למה שנקרא עקרות הלכתית, שם ודאי יש מקום להקל לארבעה ימים, ואולי אפילו יותר להקל. צריך לשאול ולהתייעץ בדברים האלה. כבר כשיש איזשהו צורך אמיתי, כדאי להתייעץ, לפעמים יש מקום להקל. דבר נוסף שאנחנו יודעים שמקילים זה בנושא של קלה, שאנחנו מקילים גם כן רק ארבעה ימים. ועוד דבר,
לגבי, הזכרנו פעם שעברה, לא התייחס עכשיו בחזרה, אבל לגבי נושא של קטמים שמתחילים לפני המחזור. אמרנו שלפעמים אישה, כיוון שהיא עלול להתחיל עוד מעט המחזור, אז פורשים רק מתשמיש. כלומר, זה די דיני קטם, זה לא אוסר, אבל אנחנו יודעים שהמחזור עוד רגע יגיע. אז אם אישה פורשת מתשמיש יום או יומיים קודם, אבל אני קורא לזה פרישה הלכתית, כלומר, לא במקרה לא שימשו. הם באמת, פרישה הלכתית, בגלל שהם חוששים שעוד רגע יגיע המחזור, אז הם פורשים במקרה כזה, אפשר לספור את החמישה ימים לפי כל השיטות מהיום שבו הם פרשו מתשמיש. בסדר? זה, מקווה שזה הובן. לגבי מתי עושים את ההפסק, ביום שעושים את ההפסק, אז באופן פשוט כתוב בהלכה שצריך לעשות את זה סמוך לשקיעה, מובא חצי שעה לפני השקיעה, לעשות ההפסק, ואז אחרי ההפסק לשים את המוח דחוק, שעוד רגע נתייחס אליו. למעשה, נחלק בשני מצבים. אם יש דימום, בוודאי אם דימום התחיל באותו יום, כי זה במקרה כשסומכים על שולחן ערוך שאומר שאפשר גם אם היה דימום ככה קצר, שהתחיל באותו יום ונגמר באותו יום, ואז אישה עושה הפסק טהרה מיד, אני אומר, זה יכול לקרות אצל נשים שפוסקות לפי הרב עובדיה, אז המוח דחוק הוא ודאי מעכב. ואז חייב להיות שתהיה בדיקה סמוך לשקיעה. למעשה, אנחנו ממליצים, בוודאי בחורף, לעשות הפסק טהרה אחד על הבוקר. לפני שאישה יוצאת ללימודים, לעבודה, צריך לדעת שאנחנו יודעים לבד, שקיעה עכשיו יוצאת עוד לפני השעה 5, הרבה פעמים אישה היא באמצע, יכול, אני אומר, בלימודים, בעבודה, עם הילדים, זה שעות מאוד קשות לעשות הפסק טהרה. אז ההצעה היא לעשות הפסק אחד על הבוקר, ולעשות עוד אחד סמוך לשקיעה. למה? כי אם היא שכחה את לעשות הפסק סמוך לשקיעה, או לא הספיקה, או בכל מיני סיבות, בדיעבד אפשר לסמוך על הפסק שעשתה בבוקר. שוב, לכתחילה זה לא טוב, לכתחילה עדיף לעשות הפסק סמוך לשקיעה. אבל יותר קל לסמוך על הפסק של הבוקר, מאשר לסמוך אחרי זה על הפסק שעשתה 10 דקות אחרי שקיעה, או ודאי יותר מזה, שאנחנו נכנסים לשאלות מאוד סבוכות, והרבה פעמים אין לנו פתרון. לכן אני אומר, עצה טובה, תמיד, אבל ודאי בחורף, לעשות הפסק טהרה אחד על הבוקר, ועוד אחד סמוך לשקיעה. לגבי אופן עשיית ההפסק, אז קודם כל, ממליצים לאישה ללחוץ, אפילו לעשות שטיפה פנימית. אם עושים, א', אני אומרת למי ששומעת כאן, שבאמת זה שאלות שמגיעות, אז זה באמת עצה טובה, כי לפעמים אישה מפספסת ושוכחת, וזה באמת נורא קשה, ואז אם אנחנו יודעים שאם הייתה איזושהי בדיקה של הפסק בבוקר, אז אפשר, היא לא מפספסת יום, אבל אם היא עושה בבוקר, אז היא לא עושה מוח דחוק, היא רק עושה את הבדיקה עצמה, נכון? כן, כן, אני אתייחס עוד רגע למוח דחוק, כן. ודאי לא, היא תעשה מוח דחוק בערב, אבל לא, ודאי לא מהבוקר. לא בבוקר. כן. אז אני אומר, העניין הזה של לרחוץ ולשטוף שטיפה פנימית לפני הפסק, זה בעיקר עצה טובה. כי לפעמים יכול להיות מצב שהאישה עושה הפסק, אבל יש שאריות של דם שנשארו מהמחזור והיא פספסה אותה בהפסק, ופתאום איזושהי צורה הם יצאו אחר כך, ואז סתם יסתור לה את השבעה נקיים וחבל. לכן הרחיצה והשטיפה הפנימית בעצם באים להקל עליה. לפעמים יש מצב שאישה עושה הפסק טהרה, והוא לא יצא נקי, אבל היא יכולה לעשות עוד הפסק. לכן ההצעה היא להתחיל לעשות את זה לא דקה לפני השקיעה, גם אם אישה היא פנויה לגמרי, אלא שום עיסוקים, לעשות את זה חצי שעה, יש כאלה גדול אפילו שהרב ידע, הוא מביא אפילו לשעתיים לפני השקיעה, כדי שיהיה לה מספיק זמן גם לשיפורים. ולכן גם אם ראתה שההפסק הראשון יצא לא נקי, היא יכולה לעשות הפסק נוסף, ולראות שהוא, עד שהיא מצליחה לעשות הפסק שהוא נקי. ולפעמים יש ספק, כדאי לבוא לשאול, צריך לשים לב בזה, בדבר הזה, שלפעמים מרוב הפסקים מתחיל כבר לפצוע, ואז זה יותר בעייתי. לכן כדאי תמיד לעשות מקסימום 3 בדיקות רצופות, ואישה גם מקרה את עצמה. אבל אם היא רואה שכבר המקום התייבש, אז לא לעשות עוד פעם הפסק, אלא לחכות כמה שניות, כמה דקות, כדי שתוכל לעשות פעם הפסק. אם היא תעשה כמה הפסקים רצוף, כמה בדיקות רצוף, והמקום כבר יבש, אז היא כנראה תפצע את עצמה. ואז זה רק יחמיר את המצב. אני מציע בכל מקרה שעושים כמה הפסקים, ומתלבטים בהם, אז כדאי להביא את כולם לבדוק, כי לפעמים יכול להיות מצב שהפסק שני הוא בסדר, והשלישי כבר לא בסדר, וניכר שהיא פצעה את עצמה, ואז אפשר לסמוך על השני. לגבי הפסק בדרכים, אני כתבתי לעצמי כאילו,
צריך לדעת שנכון, אנחנו משתמשים בדרך כלל בעדים, כדי לעשות איתם העדים שקונים בחנות, אבל אין קדושה בעדים האלה. העדים האלה בסוף עניינם זה שזה בד, והוא בד לבן, משתדים שהוא יהיה בד גם עדין, שלא פוצע. אבל אישה נמצאת באיזשהו מקום ואין לה בד לבן, אבל יש לה איזה בגד לבן אחר, שיוכל להשתמש בו, לא צריך לזרוק אותו אחרי זה, עושים איתו בדיקה, ואחרי זה מחפשים אותו, אין בעיה. בסוף צריך שזה בד לבן, ושיהיה עדין שלא פוצע. וכמובן שיהיה נקי. עוד הצעה שצריך לראות לגבי הבדים האלה, העדים שקונים, כדאי תמיד לבדוק את החבילה לפני כן, לפעמים, כיוון שבסוף זה חברות טקסטיל, לפעמים יש שם שיריות של צבעים אחרים, וכדאי לבדוק שהעד הזה הוא לא מלא בסיבים אחרים. קרה לי כמה פעמים שאישה הביאה בדיקה, וככה נראה ממש דם, בסוף מסתבר שיש שם איזה סיב אדום, שפשוט הרטיבות נתנה תחושה כאילו יש פה איזשהו דם. אז זה כדאי לבדוק את הסיבים האלה, את העדים האלה לפני שמשתמשים בהם. אישה שיודעת שיש לה פצעים, ואני הזכרתי גם פעם קודם את פצע, זה לא חייב להיות פצע כמו שאנחנו רגילים ביד, זה יכול להיות הרבה פעמים איזשהו משהו פטרייתי, הרבה פעמים אישה מכל מיני סיבות, יכול להיות אישה שלקחה אמצעים הרבה, אמצעי מניעה הרבה זמן, אז נוצר איזשהו פצע כזה, לפעמים כל מיני סיבות שפצעו את אזור צוואר הרחם, אישה בכלל לא מרגישה שיש לה פצע, אבל בסוף זה משהו שברגע שנוגעים בו הוא קצת מדמם, ואם אישה תעשה פסק תרה זה כנראה ידמם. אז במקרה כזה, יש שתי אפשרויות. הרב אליהו מביא פטנט, זה בעצם להתחיל, בהנחה שהמחזור נגמר, אז כבר ביום הרביעי, לעשות בעצם לעשות שלוש בדיקות בשלוש עונות. כלומר, בדיקה של לפני שקיעה, בדיקה של לילה ובדיקה של היום למחרת, ואז שלוש הבדיקות האלה, אם שלושתם יוצאות נקיות, והקטע, והאדם הוא באותו מקום בדיוק, אז היא יודעת שיש לה פצע, ואז היא יכולה לסמוך על זה כהפסק טהרה. אופציה שנייה היא ללכת לאחות או בודק את הערה והיא תעשה את הבדיקה, לפעמים עושה את זה עם מטוש, יש לה כל מיני דרכים לעשות את הבדיקה הזאת, ואם היא שם מלא לך לבודק את הערה, אז כבר תבקש ממנה שתעשה לה כבר גם בדיקת הפסק, כדי שזה יקל עליה. לגבי צבע חום בהפסק טהרה, אז הרב עובדיה ודאי הוא מקל בזה, לכאורה הרמ"א מביא להחמיר בצבע חום. אני אגיד ככה, לגבי החום יש שני סוגי חום. יש החום, הוא נמצא מצד אחד על סקאלה של הצהוב, מצד שני על סקאלה של האדום. הספסנו איזה משפט. רגע, לגבי צבע חום, מי מקל? אמרתי, מי שהולך לפי הרב עובדיה הוא ודאי מקל בצבע חום גם בפסק טהרה. מי שהולך אשכנזיות או מי שהולך לפי הרב אליהו, אז הוא כותב לכתחילה להחמיר בחום בפסק טהרה. עכשיו אני אומר, החום הזה, צריך לשים לב, יש שני סוגי חום. יש חום שהוא על סקאלת הצהוב, ויש חום שהוא על סקלת האדום. החום שהוא על סקלת הצהוב, אז יכולה, כולם יגידו שהוא לא אוסר גם בהפסק טהרה. החום שהוא על סקלת האדום, בו אנחנו הרבה פעמים נחמיר יותר, ופה צריך לראות, אני אומר, הדימום הוא עובר שלבים, מתי שהוא מפסיק את האדום ונהיה חום, ומתי שהוא נהיה חום כבר לכיוון הצהוב וכו'. אז פה צריך לשים לב, כי יש מצבים שבאמת זה חום שהוא כבר, כולם יותירו אותו, ודאי כשזה נקי זה, ודאי אפשר, זה ודאי בסדר, אבל יש מצבים שזה אדום חום כזה, ושם צריך לראות, באמת להתבונן טוב, האם זה אדום או חום, כי אני אומר, בדרך כלל שצריך להתבונן טוב, בפסק טהרה אנחנו נשתדל להחמיר. עכשיו, אבל אם אישה עבר כבר יום החמישי ושישי להפסק, וזה לא מצליחה לצאת, אבל זה לא אדום, אלא זה נשאר חום, כבר יומיים, וכי כזה, גם שאתה עם הרב אריאל, שיש מקום להקל, יכול להיות שזה אצלה, זה ה... זה היציאה שלה מהדימום, ולכן כדאי גם בזה להתייעץ. יש מצבים שגם בחום אנחנו נקל, וגם פה שוב, כשיש לאישה כל מיני סיבות אחרות, מחזור קצר ודברים אחרים, שיש לעניין לקצר את ה... להקדים את ההפסק, וההפסק הוא מאוד חשוב, עוד יום, היום יומיים האלה מאוד קריטיים, כדאי לשאול, הרבה פעמים יש מקום להקל. אני אזכיר פה נקודה אחת, לא צריך לשאול, בעיקרון אישה נאמנת לפסוק לעצמה, ולכן בגלל שאישה יודעת להבחין שאם זה אדום או צהוב וכולי, היא בדיוק יכולה לפסוק לעצמה, לא צריך לבוא לשאול על כל צבע צהוב וכולי. כמובן, אם אישה מתלבטת, אז היא יכולה לבוא לשאול, אין שום בעיה. גם פה אני אציע שוב לגבי, גם הזכרתי את זה פעם שעברה, לא מומלץ לבוא ביום השביעי, שעה לפני הטבילה עם שקית עם כל הבדיקות. א', זה מתח, אישה רוצה לדעת האם היא נמצאת, גם כי היא נמצאת ביום השני או השלישי, אנשים יודעים לראות את זה יותר טוב, אבל לפעמים הבעלים קצת מתביישים,
היא רוצה לדעת אם היא ביום השני, או שהיא צריכה להתחיל את הכל מההתחלה. אז כדאי להתייעץ, כדאי לבוא לבדוק כשזה טרי, גם הבדיקה היא עצמה, היא הרבה יותר טובה ונכונה ומדויקת כשהבדיקה היא טרייה. אז לא צריך לחכות עם כל הבדיקות ביחד, ושוב, יש הזכרנו כבר כמה דרכים להעביר את הבדיקות, גם ככה שיהיה בצורה דיסקרטית למי שרוצה. לגבי מוח דחוק, עד כאן לגבי הפסק, שאלות? יש איזה התייחסות מיוחדת לאחרי לידה? אחרי לידה. אז אני אגיד משהו אחד, בסוף, לכאורה אחרי לידה זה לא שונה. אלא מה? אנחנו יודעים שבדרך כלל אחרי הלידה הדימום הוא נמשך יותר זמן, ויש בזה מחלוקות שונות ככה קצת בעניין הזה, האם אישה יכולה להספיק להתאר אחרי שבועיים כבר או לא, ויש כאלה שימליצו תמיד לחכות חודש. בשורה התחתונה, אם אישה רואה שבאמת הדימום נגמר, אז על פניו היא יכולה לעשות הפסק טהרה ושבעה נקיים. צריך לדעת שיותר מצוי באישה אחרי לידה, שפתאום מתחיל עוד איזשהו דימום. כלומר, אישה יכולה, זה קורה הרבה פעמים שאישה, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, שבדרך כלל בשבעה נקיים, כאילו ודאי מהיום השני השלישי, אין שום סיבה שיהיה דימום, אבל אישה אחרי לידה, יכול להיות מצב, זה לא יודע, חודש אחרי הלידה, עשתה הפסק טהרה, שבעה נקיים, ופתאום יום השביעי הגיע איזשהו דימום. כדאי נפשית להיות מוכנים לזה שיכולות להיות סתירות גם בימים האחרונים. זה דבר אחד. דבר שני, אני כן אומר, הכיוון ההפוך. הרבה פעמים אישה אחרי לידה, כבר חודש או חודשיים אחרי לידה, ועדיין יש הפרשה חומה. אבל היא חומה, היא לא אדומה. זה מה שהזכרתי קודם. בחום כזה, וכשזה נמשך כבר הרבה זמן, אנחנו כן נקל בו אפילו להפסק טהרה. לגבי מוח דחוק. אז קודם כל, מוח דחוק, לפי השולחן ערוך, אם זה ביום שהיה דימום, ממש, אז המוח דחוק הוא מעכב. אם זה לא ביום שהיה דימום, אז כולם יודעים שבדיעבד זה לא מעכב. ואני אגיד, בדרך כלל מצוי שאישה כשעושה את הפסק טהרה, זה כבר לא ביום של הדימום עצמו, בטח לא ביום שהתחיל הדימום באותו יום. ולכן, מוח דחוק הוא לא מעכב. אנחנו ודאי לכתחילה נשים מוח דחוק. ראוי לשים מוח דחוק, רצוי לשים מוח דחוק, ככה ראוי לכתחילה. אבל צריך לדעת שבדיעבד זה לא מעכב. וזה משמעותי לכמה דברים. א', אישה שיודעת שיש לה פצע, שלא תשים. אישה אחרי לידה, בפעם הראשונה, שנייה, שלא תשים. קלה, מיד אחרי חתונה, גם כן שלא תשים, בדרך כלל יש לו את הפתע של הבתולים, שלא תשים מוח דחוק, גם קלה לפני החתונה. כל המצבים האלה, המוח דחוק, סביר מאוד להניח שהוא יפצע את המקום, ולכן לא לשים מוח דחוק במצבים האלה. לגבי מה שמעתי קודם, לעשות הפסק טהרה בבוקר, אז כמו שבדי הזכירה, אם אישה תשים מוח דחוק מהבוקר, ודאי שיהיה דימום. אני אגיד ככה, מוח דחוק צריך להיות בעצם מלפני שקיעה קצת, עד אחרי צאת הכוכבים, כדי לעשות אותו סמוך, את ההפסק סמוך לשקיעה, ואז מיד שמים את המוח דחוק. בסופו של דבר, אם אישה תשים את המוח דחוק שעה ויותר, סביר מאוד להניח שהאזור יתייבש, ואז הוא יפצע והוא יצא עם דם. עכשיו, אישה כזאת, גם תכף לבודק את הרע, כבר כנראה לא תראה כלום, כי זה משהו מאוד מאוד עדין. גם הפצע. לכן, אני יודעתי, אישה שיודעת שהיא לא תוכל להוציא את המוח דחוק תוך 20 דקות, חצי שעה, עדיף שלא תשים. מדי אישה שיוצאת בלימודים, במקומות כאלה, היא לא תוכל להוציא את המוח דחוק, עדיף, ובטח אם היא בהליכה ובתנועה, לא לשים מוח דחוק, שבטח אם הוא צריך להיות שעה ויותר, ששארבור שתנה כולו מוח של הפגנות. כאילו, אישה, היא ניתן בסופו יודעת שהיא לא יכולה, לא יכולה להוציא אותו. בטווח, אני אומר, בטח של שעה, אבל אני אומר, אפילו באזור חצי שעה, עדיף לא לשים מאשר לשים, יש אחרי זה שאלות, בעיקר אישה שיודעת שזה עושה לבעיות. ואז אני אומר, ואז במקרה כזה, עדיף לוותר על המוח דחוק. עוד דבר צריך לזכור, שמוח דחוק זה לא ההפסק, והפסק זה לא המוח. צריך באופן פשוט לחתחילה לעשות בדיקה, את הבדיקה להוציא ולבדוק, לראות שהיא נקייה, ואז לשים מוח דחוק בפשטות עד אחר, יש כאילו שאומרים לשים שני עדים, צריך לראות בפועל, יש נשים שזה שני עדים, זה כבר ודאי יעשה להם, שוב, זה יכול לפצוע אותם. המוח דחוק אבל צריך להיות שם כל הזמן הזה של בין השמשות, ואחרי זה בודקים גם אותו, אבל אני אומר שוב,
אז כדאי לבדוק את ההפסק לפני שעושים את המוח, כי אם ההפסק יצא עם דם, ודאי כדאי לשים את ה... אז לעשות עוד הפסק לפני המוח. גם המוח עצמו כדאי לעשות אותו איזושהי בדיקה, לפני ש... כשמכניסים אותו ולהשאיר אותו בפנים, ואז אם משום מה ההפסק היה לא טוב, המוח יוכל לחשב כהפסק טהרה. בצד שני, אם ההפסק היה נקי וטוב, והמוח אחרי זה יצא עם חום, אז גם אישה שמחמירה בחום בהפסק, המוח הוא כבר, היא כבר יצאה מחזקת רואה, ולכן המוח יש לו דין של בדיקה, וגם בחום אין סיבה לאסור. מצד שני, טוב, זה לגבי מוח. עוד מילה אחת שבה אמרתי קודם לגבי ההפסק, ההפסק אנחנו משלים שתהיה בדיקה יסודית, משלים להגיע איתה יחסית עמוק. מצד שני, אישה שרואה שהיא פוצעת את עצמה, אז תעשה בדיקה יותר רגילה. אין שום עניין שאישה תפצע את עצמה, לא ב... בדיקות ולא בהפסק ולא במוח. לגבי אחרי שקיעה, אז אמרתי, זאת שאלות שלצערי קורות הרבה, לכן אני חוזר שוב על ההצעה הזאת לשים בבוקר, לעשות הפסק ראשון בבוקר, זה ודאי יותר קל מאשר לסמוך אחרי שקיעה. הרב עובדיה מביא שיש איזשהו ספק ספקה, ויש מקום להקל אחרי שקיעה, זה פשוט רק, זה יותר נכון יהיה בזמן, כי עכשיו נכנסים לכמה מחלוקות, אני לא אעריך בזה, אישה שראתה שבאותו יום אין לה דימום, היא כנחה בשירותים ודברים כאלה, ועשה את ההפסק אחרי שקיעה בשלוש דקות, ארבע דקות הראשונות, אני אומר, לפי עוד אולי יש מקום להקל טיפה יותר, יהיה מצוי שיהיה אפשר להקל. אני מציע ככה, א', אישה, כשהיא מתלבטת, קודם כל תבדוק מה השעה, תעשה הפסק ותבדוק מה השעה, דבר שני, תבוא לשאול, ודבר שלישי, תשאל להימנע מזה, שזה לא יקרה. זה בעיקר. זהו, אז זה לגבי הפסק טהרה, אני רואה שהזמן טס מהר, לגבי שבעה נקיים. יש עוד 5 דקות. מה? יש עוד 5 דקות. כן, אני רואה. שוב שואלים לגבי להחליט מתי מתחיל המחזור, אם יש לפני זה קטמים, אז אולי שווה... לא יודעת, או לכתוב את זה משהו, או לחזור את זה שוב פעם, כי אני רואה שזה באמת שאלה מטרידה. לא, עוד פעם, רק לא הבנתי את השאלה. אם אפשר, לא יודעת לקבוע מתי מתחיל המחזור, כי יש לה לפני זה הפרשות, וזה לא ברור לה אם זה הפרשה או תחילה. השאלה היא למתי אפשר להפסיק את הרע, או לגבי הפרישה? לגבי הפרישה. אז אמרתי פעם שבה, אני אומר ככה, אישה ש... היא רואה, היא יודעת שעכשיו זה סמוך לעונת הווסת שלה, והיא רואה כתמים, תפרוש, תפרוש 24 שעות מתשמיש, רק מתשמיש, צריך לפרוש מדברים אחרים, רק מתשמיש, חיבוק מנישוק מותר, ולראות שלא מתחיל מחזור. אם זה קורה, יש כאלה יגידו אפילו 48 שעות, אבל אם זה קורה, אם עדיין לא הגיע מחזור, סתם, לא יודע, אולי בהיריון, כל מיני סיבות, או שהמחזור באמת מתעכב, אז מותרים לגמרי. בסדר, גם אם הכתמים ממשיכים, זו דעתי, אני אומר, יש כאלה שמחמירים גם אחר כך, אני אומר, תמיד החשש הוא שפתאום התחיל המחזור, אבל יש גבול, כמובן, לא צריך, אם רואים שזה עדיין נשאר כתמים, ואני אומר שוב, זה נכנס בתוך ליחות כתמים, אז יש מקום להקל, אמרתי, יש כאלה שיחמירו בזה, אם זה קורה לאישה קבוע, שלפני שמתחיל, מה, את תלשול? אם קורה, כן, את על שקט, אתה לשקט? כן. אם האישה מרגישה שהיא לפני מחזור, כל מיני הרגשות, כאב בטן, כאב ראש, לא יודעת מה, היא בתחושה שזה הולך להגיע, אבל בפועל היא לא רואה שזה מגיע. זאת אומרת, עדיין יש איזה כתמים או משהו כזה. יש פה עניין להתייחס להרגשה הזאת? אני אגיד לך, בדרך כלל, צריך לראות, האם זאת הרגשה שתגודר כמחזור או ככתם? בסדר, כלומר, האם הרגשה הזאת בפועל תגדיר את הדימום הזה כמחזור, זה משהו אחר. אם זה נשאר כתמים, אז זה כתם. לכן אני אומר, אם זה הרגשות שהן, נגיד, בהרגשות יש שני סוגי הרגשות, יש הרגשות שהן לפני המחזור, ויש הרגשות של המחזור עצמו. הרגשות שלפני המחזור, אז אם יש אישה שבאה לה יומיים קודם, אז רק לעוד יומיים. אז היא אומרת לי, לא צריכה, אז עכשיו זה לא התחיל המחזור.
למה? התחיל קטם. אז אני אומר, אם אישה יודעת שלפני שיש מחזור, יש לה קבוע יומיים שלושה של קטמים, אבל זה קטמים שאני אומר, עומדים בכל דיני קטמים, אז לכאורה, לעניות דעתי, היא לא צריכה לחשוש, גם בקטמים האלה, רק אם זה משהו שבא בהפתעה, ובאמת יש סיכוי שזה בעצם התחלה של המחזור. אני אומר, אם אישה יודעת תמיד ששלושה ימים לפני המחזור יש לה קטמים, אני לא צריך תמיד להפוך את המחזור למחזור פלוס שלושה ימים, אלא יודעת ששלושה ימים הראשונים זה קטן. אני אומר שוב, יש כאלה שגם בזה יחמירו, אבל לעניות דעתי, בזה יש מקום להקל, בגלל שזה ברור שזה קטמים. כי אני אומר, כל מי שאומר שצריך להחמיר בקטמים האלה, בגלל החשש שלא פתאום התחיל דימום. אז אם אישה ברור לה שלא יתחיל דימום, כבר גם עם ההרגשה שתיארת, של לא יודע, כאב בטן, כאב ראש, זאת ההרגשה שתמיד באה לה יומיים שלושה לפני המחזור, יכולה אין סיבה להחמיר. אם זאת ההרגשה שבאה כשיש מחזור, והיא כבר מרגישה שעומד לבוא מחזור, אז פה יכול להיות שגם הקטם עצמו יש מקום להחמיר בו כמחזור. כי הוא לא קטם. טוב, מסובך. עניתי או לא? מה? אולי תסיים את הנושא, כי יש לנו ממש עד שתיים. אני אנסה ככה להגיד בכמה מילים קצרות לגבי הבדיקות עצמן. אני אומר, לכתחיל הכתוב שבודקים בכל השבעה ימים, בוקר וערב. מצד שני, כתוב, אומר השולחן ערוך, שמה שמעכב זה לפחות בדיקה אחת ביום הראשון, בדיקה אחת ביום השביעי. עכשיו אני רוצה להגיד על זה שני דברים. א', לכתחילה צריך לבדוק בוקר וערב. מצד שני, כמו שמבינים, עם אישה מכל מיני סיבות, פספסה משהו כזה, אחת הבדיקות לא צריך להיכנס להיסטריה וללחץ. אני אגיד יותר מזה, אישה שראתה בכינוח, ראתה אפילו על מגן תחתון, יהיו פוסקים שיגידו, עדיף שלא תבדוק באותו יום. כדי שלא תסתבך, אבל צריך לראות, כי אני אומר, אם זה ביום הראשון, אז יכול להיות שזה עוד שירות שמחזור, אז כן נבדוק, אבל אם זה ביום החמישי, השישי, אז ודאי שיש מקום אולי לא לבדוק. אישה שיש לה פצעים, ואומרים לה לא לבדוק כל יום, אז תמיד ממליצים לבדוק עוד יום אחד באמצע, כי צריך לדעת שאם אישה לא בדקה שבעה ימים, פספסה את ה... אז צריך להתחיל את כל הספירה מההתחלה. ולכן אישה שבדקה ביום הראשון, ואמרו לה לבדוק רק בראשון ובשביעי, כל האמצע היא לא בדקה, אבל היא שכחה את היום השביעי, כי היא קורה, כי היא לא רגילה, היא לא בדקת כל יום עכשיו. ושכחה את היום השביעי, אז היא צריך להתחיל לספור מההתחלה הרבה פעמים, כדאי לשאול את זה, לא להחליט לבד, אבל לכן להתחיל, אבל אני ממליץ לבדוק עוד פעם אחת באמצע, שוב ביום שהיא לא רואה כתם על משהו אחר. אנחנו צריך להוסיף שהיום שלמחרת ההפסק טהרה הוא יום קריטי לבדיקה. אם לא בודקים בו, זה יום הראשון. חייב להיות ביום הראשון דווקא, ולא באיזשהו יום באמצע. כן, כן. אז שאלתי קודם, אבל לא הדגשתי מספיק. צריך קודם כל להדגיש את ההבדלה, את ההבחנה. ההפסק טהרה זה לא יום ראשון לנקיים. הפסק טהרה הוא תמיד עושים אותו לפני שקיעה, הוא לא יום ראשון של שבעה נקיים. הבדיקה של יום ראשון של שבעה נקיים בפשטות, היא לכתחילה תהיה למחרת בבוקר, או במהלך היום של יום למחרת, זה היום הראשון לשבעה הנקיים, ולפחות עוד אחת בסוף, ואני אומר, תמיד אני ממליץ, לפחות עוד אחת באמצע. לכתחילה, הרבה פוסקים אומרים ללכת עם בגד לבן, היום ממליצים לשים מגן תחתון על הבגד הלבן, כדי שמצד אחד יהיה אפשר לראות אם יש הפרשה דמית, מצד שני, אם זה הקטם, יהיה אפשרות להקל, מה שבבגד לבן עצמו, כבר לא ניכנס לדיני קטמים, ואז אם זה גדול מגריס, יאסור. לכן אני אומר לכולם, אנחנו נמליץ לשים מגן תחתון על הבגד הלבן, גם אם הולכתם בגד לבן. מה עוד, ככה, טוב, לגבי העניין של שאלת רב, אז אני אומר שוב, אמרתי, לא כדאי לחכות. מכון פה ממליצים, אבל אני חושב שזה גם המלצה נכונה, מהיום השני והלאה, לא לסור סתם. כלומר, מי שעשתה הפסק טהרה, בדיקה של יום ראשון הנקי, והיה נקי, על פעם המחזור נגמר. אם פתאום התחיל עוד איזה דימום, אמרתי, והיא לא אחרי לידה, צריך לנסות להבין למה. אז כדאי לבוא להתייעץ, אולי זה לא דימום, אולי היא חושבת שזה דם וזה לא דם. כדאי לשאול, כדי לא להחמיר סתם, כמו שאמרתי בפעם שעברה, 98% מהשאלות מותרות. זה אומר שכנראה הרבה שאלות נשים מחמירות על עצמן סתם, וחבל, יכולות להתיר. נושא של בודקת טהרה, אני אתייחס כבר בפעם הבאה, כי זה נושא מורכב. בשורה התחתונה אני אומר, לא כדאי להחמיר סתם, כדאי באמת להקל. לבוא, לשאול, כדי שאם אפשר להקל, לא צריך להחמיר סתם. רגע, וגם ביום השביעי חייב להיות בדיקה, נכון? זה מה שאמרתי, אמרתי שהבדיקות המעכבות זה היום הראשון והיום השביעי.
אבל אמרתי שאנחנו נמליץ תמיד לעשות גם עוד בדיקה אחת באמצע. שזה בעצם המינימום של הבדיקות. זה המינימום. המינימום של הבדיקות. אבל אם אישה בשורה התחתונה שכחה ולא בדקה ראשון, אני אגיד שוב, היא בדקה ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, היא צריכה לבדוק גם ביום השביעי בפשטות. אבל אישה שעבר יום השביעי, אבל היא בדקה באמצע, אז תבדוק חצי את הכוכבים ותטבול. אם קרה משהו, אישה בדקה רק ראשון או רק שביעי, תשאל, תשאל, לפעמים יש מקום גם שם למצוא צדדים להקל. אבל לא לסמוך על זה, בדרך כלל אם יש פתרונות זה רק פעם אחת. אבל צריך, לכתחילה, קיצור, צריך להשתות מאמץ גדול, לא להגיע למצב שלא היה לבדיקה של ראשון ושביעי לפחות. בסדר? אני אשלח עוד הגדף שאני אמרתי, אני חושב שכל הלימוד הוא כדי גם לחזק את הזוגיות של כולנו. אני אשלח עוד מעט דף, אני ברשותכם אשתף אותו רגע, ואגיד כמה מילים, מי שכבר רוצה לפרוש, כבר נגמר הזמן, יכול לצאת. רק לעילוי נשמת, תגיד, שהשיעור, לרפואה ו... זה כתוב על... כתוב על הדף? לעילוי נשמת, גם עוזיאל ניסים פרג'י, בן תרצה קנפיטה, וגם לעילוי נשמת למלם בת הבבו, שבעצם יש, עוזי היה עכשיו השנה שלו ולמלם בעוד שבועיים, וזה בעזרת השם לרפואתם של רפאל יותם בן רבית ושל עזר בן יהודית, וכל אחד יכול להוסיף את החולים הקשורים אליו. אני אגיד מה הנקודה שאני ככה, אני אשלח את זה עוד מעט, אני אגיד, יש... הרבה פעמים יש הבדלים בין האיש והאישה, אנחנו מכירים את זה, הרבה ספרים נכתבו על ההבדלים האלה, גם מהותים בין איש ואישה, וגם הבדלים שהם בין, באופי של שני בני הזוג האלה ספציפיים. הרבה פעמים ההבדלים האלה הם המשלימים, וכשיצאנו לדייטים, זה הרגשנו שיש פה משהו שמשלים, ושמחנו בהם. וכשזה היה ככה ל3-4 שעות על הספסל בתחנה המרכזית, או לא יודע איפה, או גם איזו מסעדה קטנה, אז זה נחמד. כשזה הופך להיות 24-7, לפעמים זה יותר מורכב. אז אני נתתי פה כמה קטעים, ככה קצת לראות על המקום הזה של, של היחס הנכון שלנו להבדלים בינינו, איך זה מצד אחד, זאת עבודת הזוגיות, מצד שני יש פה, לפעמים זה מורכבות, לפעמים זה דברים שהם יוצרים את המתחים בבני הזוג, אבל לפעמים באמת זאת העבודה שבסוף מחברת. אז זהו, אני אומר, אין פה כוונה, ולא ככה מישהו קצת יזיר אותי, אז אין פה כוונה לחפש עכשיו את המתחים בינינו. אנחנו לא מחפשים את מה גורם למתח בינינו, אבל כן לחפש לפעמים דברים שכן זוג מרגיש, שיש איזושהי נקודה שהיא מורכבת ביניהם, ויש ביניהם כל הזמן ויכוחים, אי הסכמות וכו', או דברים שמפרים אחד לשני, אז לנסות ככה לנתח את השורש של הדברים, ולפעמים נגלה שזו בדיוק הנקודה שאנחנו מרגישים שאנחנו משלימים אחד את השני, וזה נותן, אולי ככה נותן התבוננות אחרת על כל העניין, אז אני מזאת שמשלח את זה עוד רגע, גם כן בוואטסאפ אחד עם הדף. יופי, תודה רבה, ולילה טוב לכולם, ערב טוב. זהו, נעדכן על הפעם הבאה. תודה רבה. ניתות. תודה רבה. אני מרגישה. תודה רבה. ניתות.